קשה, שאף אחד לא ינקוף אצבע, יהיה גרילמן, מלצרית ודי-ג'יי. זה מקשר לג'אנט. ג'אנט, אני אעשה קוסקוס? מי יעשה? אני והאחיות שלי. מ-10 בבוקר הם פה. מפתלות, איך אומרים? אז אני רוצה להודות לאלה שלמטה, לאחים, לאחיות, לגיסים, לגיסות, לקוארל מרנה. אם אתם זוכרים, היה גיוס פעם לצה"ל, אז קוארל מרנה זה רינה גיסתי, שמנהיטה אותי במעדנים עולמיים, יעקב אח שלי, אליהו ואברהם שהם לא פה, דניאל אחי כמובן, ליליאן שכמו אמא שנייה שלי, ז'אנט, אסתר, כולם. ואלוהים הפגיש אותי עם מלאכים. מלאכים 4 שנים, כמו שקיבלנו את המכה של הקורונה, והיינו בבית, אתה רוצה מזרטי, אתה רוצה מרצדס, שב בבית, תלך כמו כלב 100 מטר ותחזור. אז אלוהים אמר לי, שב בבית. ישבתי 4 שנים, ותמכו לי, ואלוהים שלח את יעקב ורינה לקריית אתא, הם עזרו לי מאוד, ואלי וברוך, כולם היו לצידי, ועזרו לי ברגעים הכי קשים, אני מודה להם, מודה לבורא עולם, ואני מקדיש את הערב הזה, לעילוי נשמת יצחק יפרח, בבר ביטון אברהם, מונקה, הזוג מונקה פני ושמואל, מונקה זכרונם לברכה, שנשמתם עדן תהיה, ושישתחררו כל החיילים במהרה כל השבויים. אמן. הג'ינג'י, זיהוי, הג'ינג'י בן שנה. ואני יש לי חלום אחד, אני רוצה לילה בבונקר, בדחיה, עם נסראללה. אם אני לא מגיע. אין קליטה שם. היקרים שלך? זה, יש לי איתם לווייני ישיר. מאמה ובאבא, כן. אני חולם אותם תמיד, לא, סליחה. חלומות מקום ראשון בעולם, מדלת זהב, זה רינה וז'אנט. כל שעתיים אני חולמת את אימא. אני אצל רינה בא בערב, חלמתי את מאמה.